מאז שמשה רבנו נולד, כל פרשה שמו מוזכר חוץ מפרשה שלנו, פרשה תצווה. מה העניין? בוא נראה. לאחר חטא העגל, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אני חלי ואחלם ואעשה אותך לגוי גדול. שורה תחתונה, אני הולך להשמיד את כלל ישראל, נתחיל מחדש איתך. מה הייתה תגובת משה רבנו? ואתה, אם תישא חטאתם, ואם אין מכן אינה מספרך אשר כתבת. סלח לי הקדוש ברוך הוא, לא מעוניין, אני איתם, או עזוב, חק אותי מהספר, מהתורה הקדושה. רש"י פירש, שלא ייזכר שמו בתורה. ובאמת, בפרשת תצווה שלנו, כמו שאמרנו, שמו לא נזכר. שנאמר בגמרא, כללת חכם, אפילו על תנאי בא. זאת אומרת, כללת, נפלת. וצריך להבין מה העניין והקשר בין שמו של משה רבנו למחילת אבונם של כלל ישראל. ידוע שלמשה רבנו היו 10 שמות, אבל מכל שמותיו הוא נקרא בשם שביטיה בת פרעה קראה לו משה. למה? כי מן המים השיתיהו, הוצאתי אותו מן המים. וקצת לא ברור. למה? שהרי אם הסיבה לשמו שמן המים השיתיהו, מדוע שמו אינו משוי? שהרי הוא נמשה מן המים. והרי משה פירושר שהוא משה אחרים. ואכן כן, הוא הבין וידע שלכך נקרא שמו. זה יסודו, זה התפקיד היחידי שלו בעולם. זה הייעוד שלו. נמשת כדי למשות אחרים, ניצלת כדי להציל אחרים. נועדת להיות גואלם של כלל ישראל. ולכן משה רבנו, עליו השלום, טען לפני השם יתברך שמו, אם תסלח לישראל, מוטב, ואם לא, מכן אינה מספרך, איני ראוי להיקרות בשם משה, כי לא זכיתי למשותם ולהצילם. וזו חובה וזכות על כל אחד מאיתנו, כל יהודי באשר הוא, לסייע ולרומם את משפחתו, שכנו ומיודעו, ובטח את עצמו, ברוחניות וגשמיות. ונכון, השם של משה רבנו לא נזכר בפרשה שלנו, אבל הוא נרמז. כ-130 פעמים, הראשון במילה הראשונה בפרשה, ואתה תצווה, מי זה ואתה תצווה? משה רבנו. ואחר כך, ויקחו אליך, משה רבנו, ובהמשך, ויצקת, ומשכת, והקרבת, וכו' וכו'. ללמד שכל השם נפשו, בכפו, הוא מבטל עצמו, הוא מוותר מגדולתו למען עמו, חברו, שכנו, עצמו, משפחתו וכו', הוא לא נשכח. ושכרו עצום מאוד, נחת רוח כלל ישראל, לתת מעצמך ולא לנסות לקחת יותר בשבילך. נחת רוח, בשרות טובות, פרשת תצווה.